נו, בחש. קוקונה, גנבה חשי. מרק של חשי, גנבה לאמא. תאכלי, תאכלי, אמא, תאכלי. עלתה על השולחן. נראה מה נשאר. יופי, תשתי. בואי נלביש לך את הג'קט. יפה שלי, מלקק את האצבעות, את הלשון. קוקונה, היה טעים? כן? הצ'וצ'ונה שלי. לא נסדר מיטה? לא נותנים לי לסדר מיטה. צ'וצ'ו. הנה גם גוגול נחלה. יופי, כל הכבוד. צבע של השמיכה, חומחומיה.